למוקי, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל כל האנשים שדיברו כאן קשורים, אם משתמש במושג חסידי, בשורשי נפשם, שורשי נשמתם למוקי ובטח אבישי בהקשר של יריב, אבל אנחנו נפתח עוד עם קטע מתוך הספר, ואני מעביר, אלון בבקשה. שלום, אני אלון, וכמו רומי שהייתה פה במושב הקודם, גם אני בוגר של מכינת בינה, וזכיתי להיות תלמיד של מוקי לפני כארבע שנים. אני שמח מאוד על ההזדמנות לדבר פה היום, אולי אני מסתובב, אני גם טיפה להרחיב בקשר, מעבר לזה שאני הייתי בוגר מכינה בעצמי, היום אני מדריך באותה מכינה. וקצת מתוך החוויה שלי כמדריך, אני בשתי דוגמאות פשוטות, אני רוצה לתאר איך מוקי עדיין נוכח ביומיום. דוגמה אחת והיא הבוהקת ביותר, זה שאם לפני ארבע שנים אנחנו היינו אחת לשבוע נפגשים ומוקי היה נוסע אלינו מהנגב, היינו שומעים סיפורים באמת בשיעור שהיה נקרא פרקי חלוצים. היום חניכים שלי נוסעים אחת לשבוע לעין גב ושומעים אותם סיפורים וסיפורים אחרים ממוקי. זה תמיד אירוע שמאוד מתרגשים לקראתו. ואני אוסיף שגם מורים שלהם, שחלקם בוגרים של אותה מכינה, מבוגרים ממני בכמה שנים, גם הם היו תלמידים של מוקי, וגם הם ישבו במכינה ושמעו סיפורים ושיעורים מפיו. וזאת דוגמה לאיך בצניעות ובנחישות מפעל של אדם עובר דרך שלושה דורות של מורים, מדריכים וחניכים, ועובר גם כאיזה חוט מקשר בינינו, וגם כגג ששוחף מעל הארגון והקבוצה והמכינה. אז ביקשו ממני לבחור קטע מהספר ולקרוא אותו. אני חושב שזה קטע עם גם הקשרים אקטואליים וגם חינוכיים, הוא מאוד מעניין ונכון בעיניי. ומתוך טקסט שכתב יעקב רז בקיבוץ גבע, כשהוא מתאר מפגש שלו עם אנירטה סולד, שמנסה לשכנע אותו, את חברי הקיבוץ, להשתתף בפרויקט של עליית הנוער ולתרום שם את חלקם. והם מעלים בפניה את הקשיים בהתגייסות לתוך המהלך הזה, והוא כותב ככה למפגש שלהם שהיא יזמה. מרת סולד שמע את דברינו בתשומת לב ובשקט. מתוך השתתפות התעניינה בכל פרט. לא הקטינה את ערך האחריות. הוא הדגישה שהיא בטוחה, כאילו הייתה תחתנו, גם כי היא הייתה מתקשה בעניין. אולם לאט לאט המשיכה וסיפרה על מצב הדברים בגרמניה ובקליטת הנוער כאן. והעירה כי מפני המצב הזה ייתכן שאנו מחויבים להיות יותר קלי דעת. סיפרה על המכתבים שהיא מקבלת מהגולה, על אלפי הילדים בגרמניה גומרי בית הספר העממי המושלכים החוצה ללא צל של תקווה להאחז במשהו אפילו לא בשמן. עוד אתמול, עוד היום בטרם נוסעיה לכם, קיבלתי מכתב מכאן ומכאן. עוד אמש ביקרו אותי בעניין זה, ואני, היודעים אתם, לילות אינני ישנה מכל זה. והדברים נאמרו בנעימה כל כך פשוטה וכל כך רצינית. הקשבנו בדממה. כן, ברור היה לנו שהאישה הזאת, אשר למרות גילה, איננה נמנעת מטרחת הדרך ומטרדת המסע ומתן, העניין הזה של צרת ישראל אינו נותן לה בפשטות ובממשות לישון בלילות. ידענו שאין זו מליצה, וידענו שמעטים מאוד רצאים להגיד זאת כמוה. מישהו מאיתנו העיר, שאומנם אין לנו רשאים להיות פטורים מהצו של הצלת נפשות, אולם הספק מתעורר, כי יודעים אנו שיש יותר מסיבות שונות מוכנים הם להיענות ביתר קלות.
בתשובה לדברים אלה, הוציאה מן ארתיקה תנ"ך, דפדפה וקרא בשקט את דברי מרדכי לאסתר המלכה. כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך יאבדו. נדמה היה לי, אילו ראה הדבר בכל החבורה. ואישה יש אישה הזאת, אשר אינה ישנה בלילות, צרת ישראל אינה מרפה ממנה, ופסוקי התנ"ך האלה היוצאים מפיה בבהירות כזו, ומשתלבים במציאותנו בחיוניות כזו. וחבר בחורים בבגדי עבודה, היושבים ומביטים ביראת כבוד אל האישה הנהדרת בפשטותה, בדיבורה וברצינות פעולתה. הייתה לי ההרגשה, הנה ניתן לנו לעמוד במחיצתה של גדולת, של גדלות אנושית המתהלכת בינינו. בשיחה הקרובה של הקבוצה הסתיים הדבר בחיוב. ואני אגיד, גם בהקשר החברתי, שאנחנו נמצאים בתקופה בה פליטים מסתכלים על דתנו, ובהקשר החברתי הזאת, אני אציין שזה גם לא הפעם הראשונה שאנחנו כחברה נכשלים בהתמודדות וביכולת שלנו לראות מעבר לו, להיות קלי דעת ולראות מעבר לקשיים היומיומיים. וגם בהקשר החינוכי שהיום אולי כמדריך אני חווה אותו ביכולת שלי להסתכל על חניכים ועל המשימה שעומדת בפנינו. הטקסט הזה, שגם מאוד קשור ובראש הצוות מאוד מתחברים אצלי לדמות, שמוקי תופסת, מזכיר את החשיבות בלפעמים להיות קלי דעת ולהסתכל קצת מעבר על המהות והמטרה. תודה. טוב, סוף היום. האמת שיש הרבה מאוד אנשים, גם בזום וגם פה, זה מאוד שמח. אני, לפעמים אני מתהלך בעולם ואני אומר שאני סובל מהקיץ של אבישי, לא של אביה. תמיד אני לא מבין למה שאנשים התעניינו בדברים שמעניינים אותי, כבר כמה, אבל אני שמח לראות את הקהל. אלון פה הציג אותי בקצרה, אבישי בן אהרון, אני בן קיבוץ ראש הנקרה, היום אני חבר בקהילת כרמל, קהילה עירונית משימתית בשכונת הדר בחיפה. יש לי אבא וסבא שחלקכם מכירים, אבל חלקכם גם מכירים את אימא שלי, אני מקווה שזה צד לא פחות מוצלח במשפחה, קצת פחות מפורסם, חלק מהחוגים. אני אבא לשלושה, ובשנים האחרונות יצא לי להחליף בחור צעיר שם מאחורה, קוראים לו דוקטור מוטי זהירה, בתפקיד מאתגר מאוד, שנקרא מנהל, היום אומרים מנכ"ל מודרני של המדרשה באורנים והחלוץ. אז זה גם זכות גדולה וגם כבוד לא קטן. ואלון ביקש ממני להוביל את הפאנל הזה, אז זה, בסוף אתם העיקר פה, כן? אני רק מעביר את המיקרופון. בעצם יש לנו פה נציגים של קבוצות, וקהילות ותנועות וארגונים שמוקי בשבילנו גם מורה וגם מקור השראה וגם של רוחו האישית ושל היצירה שלו לסורה בתחם. אני רוצה להגיד לפני זה משהו אולי יותר אישי גם למוקי, משפחה. מבחינתי מוקי הוא לא רק מורה או פעיל בעולמנו, רוחני, והוא לא רק חוקר ודמות ואדם שמחנכים איתו ולאורו, הוא גם חלק רציף מנוף חיי האישיים. חבר משפחה, חבר של המשפחה וחבר אוהב וקרוב להוריי, זכרונם לברכה. ביום שני ביקרתי בשבעה בעין גב, ביחד עם רותי זמיר, מנהלת משאבי האנוש שלנו, ובתם של אלי ואביב הזמיר מאגן מיכאל, שגם חברת הנהלה במדרשה. והייתה לשם חוויה מיוחדת שדיברתי עליה גם עם לא זוגתי וגם רותי בדרך. ואני חושב שאני יכול לתאר אותה כאיזו אהבה בין דורית שאינה תלויה בדבר. אהבה וקרבה, שאלון פה גנב לי את זה, אבל כתבתי שורש נשמה משותף, אז זו תחושת ייעוד גדולה.
היא לא תמיד קשורה לקשר פעיל, אבל היא ניסית על איזה אילני רוח חזקים שמובילים אותה בין הדורות ובין אנשים. אני משער שיש עוד הרבה אנשים פה שמרגישים תחושות דומות כאלה כלפיך וכלפי העשייה אורך כל השנים, ואני חושב שזה זכות גדולה. אני, למי שלא יודע, אני תוצר פיזי של הסדנאות שקבעו פה בפעל, פעם. רוצה לפרש עם מה הכוונה? אולי הוא קיבל תוצר פיזי. כן, ההורים שלי הכירו פה. בזמן שאבא שלי הנחה עם מוקי סדנאות, הוא התאר באחת התלמידות הצעירות. היה סנסציה גדולה בתנועה, אני משער, תרם מידעתי. ובעצם המדרשה היא גם תוצר ארגוני של הסדנאות, שתלמידים שבוגרי הסדנאות הקימו, ובחינת זה אני שמח להתגמות הזאת. תגיד שזה טוב ללכת לסדנאות, יותר זרים טובים. זה טוב ללכת. טוב ללכת לסדנאות, גם טוב ללכת לתנועות ולמכינות. אוקיי? אנחנו היום עולם מלא של הגשמה חלוצית, ציונית וסוציאליסטית. אוקיי, אז זה היה קצת עליי. עכשיו אני אשמח שבעצם יש לנו פאנל עם שני סבבים. בסבב הראשון כל אחד מכם יספר קצת מי הוא, איזה ארגון הוא עובד בו, איזה תנועה הוא מייצג, ומה הארגון הזה עושה. ואחר כך אנחנו נדבר על איפה בחייכם, אני כבר אומר לכם את השאלות, תוכלו להתכונן, אתם פוגשים את מוקי או את היצירה, העשייה של מוקי, ובאמצעותה או בהתכתבות איתה מחדשים קיבוץ בחייכם. אז שירה, נתחיל איתך. שלום, אני שירה יוגב, אני מתנועת תרבות, מהקבוצה שנמצאת באפולה. תנועת תרבות היא תנועה מה-15 שנה האחרונות, שמתעסקת בלהביא ולחדש את התרבות בקהילות בישראל בכל רחבי הארץ, וקמה כתנועה שיתופית חדשה בשנים האחרונות. והקשר, תכף אני אספר בהמשך על קשר עם מוקי, אבל דווקא בגלל שאנחנו תנועה חדשה, אז הקשר איתך הוא כל כך משמעותי וחיוני לנו. אז צהריים טובים, אני איילה וייצנר, אני מארגון בינה, תנועה להתחדשות יהודית וחברתית. מוקי הוא, ובינה זה אותו דבר, כלומר מוקי הוא מהמקימים של בינה ושותף לדרך עשרות שנים, אני בבינה רק איזה עשור ומשהו ומוקי ככה מתחילת הדרך שלי שם. בבינה מתעסקים בהיבטים של זהות יהודית ממקום ריבוני, פלורליסטי, חילוני, של יצירת תרבות חדשה. בינה נולדה בתוך התנועה הקיבוצית, ובמובן הזה אנחנו, אני מרגישה ממשיכת דרך של התנועה הקיבוצית במה שאנחנו עושים בבינה, כי אנחנו יוצרים תרבות עברית חדשה ורלוונטית. ועם קיבוצי, אני בעצמי גם בת קיבוץ, עזבתי את הקיבוץ, אבל הוא לא עזב אותי, אני אספר על זה אולי אחר כך, אבל בקיבוצים יש קהילה והקהילה יוצרת תרבות, ובינה מה שאנחנו מבקשים לעשות זה שהתרבות ייצור קהילה, ואנחנו מקימים קהילות סביב עשייה תרבותית בערים, בשכונות, וגם בקיבוצים. שלום, שמי ניר הבורגר, תכף אני אגיד קצת יותר מאיפה אני מגיע. אני כן רוצה מוקי להגיד אחד בשמי ובשמי בשם בוגרי קבוצת הבחירה של המחנות העולים, תכף אני אסגר מה זה, להשתתף בצער, אבל גם לברך. וחשבתי לברך בדברים שברל אמר לדגניה, כשמלאו לה 25. עכשיו, זה לא שאני חושב שאתה בן 25. אבל מצאתי בזה משהו מתאים. עשיתי קצת התאמות. ולהגיד לך שיותר ממה שיש לי להודות לך על העבר, רציתי לברך אותך לעתיד. ברכה כזו שחג זה, מה אתם חוגגים היום, ישמש לא כשיא אחרון, כי נקודת מוצא והתגברות. אז
זה בשמי ושם חבריי. אני מקיבוץ משעול, זה קיבוץ עירוני, קיבוץ מחנכים עירוני בנוף הגליל, שהייתה פעם נצרת עילית, אבל שינתה את השם לנוף הגליל. ואני חלק מבוגרי המחנות העולים, או קבוצות הבחירה של המחנות העולים, יש פה כמה היסטוריונים ומספרי סיפורים שזכיתי להיות תלמידם, אז אני מדייק. בוגרי המחנות העולים פרוסים בכמה קיבוצים בארץ, גם בנוף הגליל, גם בקיבוץ נערן שבבקעה, זה המקומות הגדולים ביותר שלנו, אבל גם במגדל העמק ובראשון ובבת ים ובעוד ועוד מקומות, ביחד מחדשים את החיים השיתופים. כשקיבוץ משעול, קיבוץ שממנו אני בא, הוא קיבוץ הגדול יותר, עם איזו ביוגרפיה ייחודית. כי לא צמחנו כולנו במחנות העולים, אבל אכנס לזה, אבל קיבוץ עירוני די גדול, אפילו אומרים שהוא אולי הגדול יותר בארץ ובעולם. כמה אנשים? קיבוץ משעול מונה כ-80 מבוגרים ו-85 ילדים. זה די גדול. עומר, לבקוביץ' שם. אהלן חברים. נורא מתרגש מהמפגש הזה. חסרה לי מאוד לשבת במחיצתכם ולהרגיש את ה... למרות שאני מרגיש משהו מהאווירה. אז אני מבית ישראל. בית ישראל זה בעצם מפעל שמי שהתניע אותו זה הקיבוץ העירוני בית ישראל לפני 30 שנה. זאת קהילה משימתית בירושלים, בשכונת גילו, ומה שהולך ומתהווה כרשת של קהילות משימתיות בכמה וכמה מקומות בארץ, ומכינה קדם צבאית שעוברים בה הרבה מאוד צעירים, ומוקי בעצם מלווה את המפעל הזה מאז שנולדתי, נראה לי. אני יליד 79, וההתרחשות של קיבוץ ראשית, ומה שהפך אחר כך התפלג לבית ישראל, זה משם, משנות ה-80. מוקי הוא לימד במכינה, מוקי נכון, זה מהמחזור הראשון ברצף, עד מחזור כף בית. שזה המחזור שאחריו התחילה הקורונה, ואני אגיד שאני בעצמי מלמד אוקיי, אני אגיד עליי משהו. אני בעצמי מלמד במכינה, הרבה שנים לימדתי כתבים חסידים של בובר, אבל עם השנים מצאתי את עצמי למלמד יותר ויותר פרקי חלוצים, כי הרגשתי שהדור דווקא זקוק למורשת הזאת. במיוחד, ואני מרגיש שעכשיו כאילו בשנתיים האחרונות יותר אחריות, כי מוקי כבר לא מגיע פיזית למכינה פה, וזה ככה ממש המסירה שאני קיבלתי, והתחושת אחריות שלי להמשיך למסור. אני אגיד מילה למה אני פה בזום. אני אגיד על זה במילה שקשורה לסיפור על מוקי. אני הייתי מדריך במכינת בית ישראל, מחזור השביעי, שלמד עם מוקי בבית ברל, בארכיון של בית ברל, על ברל כצנלסון, שבשבילי זה היה גילוי, כי אני ידעתי מעט מאוד על ברל, ואז ראיתי שמוקי בעצם מספר לנו עליו במין הזדהות מיוחדת ואיזה נשיאת עיניים כזאת. אני נדמה שאפילו הערצה מיוחדת של מוקי אליו, ומשהו מזה נורא נורא נגע בי, כי בעצם גיליתי שברל כצנלסון
כאילו בציונות, שזה ארגון מאוד מעשי כזה, ברל כצנלסון הוא איזה דמות כזאת של רוח גבוהה ואיזה אש לוהטת לתיקון עולם ואדם, ותלמיד חכם וממש שורשי כזה מהעיירה, ומין טיפוס שדווקא מהמקומות האלה שלח את עצמו לעולם של מעשה ארגוני ואפילו כלכלי ופוליטי, וממש פוליטי, וראיתי שזה משהו שככה בוער במוקי, וזה נורא נגע לי. אתם יודעים, ילדים קטנים רוצים להיות קבאי או שוטר, ופתאום הרגשתי שמשהו בדמות הזאת נוגע לי גם, למרות שאין בי עשירית מהכישרון שזה דורש, אבל התחושת הלהט והדחיפות, אז אני מוביל היום בבית ישראל את התחום הזה של ההגשמה, של קהילות משימתיות ושל הבוגרים, ועכשיו ספציפית אני עסוק בקמפיין בחירות שכונתי, שממש עוד כמה ימים תהיינה פה בחירות שכונתיות, התגלגל הדבר שאני המועמד, אז אני לא יודע, אני... תגלגל תמיכה מלאה, יש פה קולקטיביות רעיונית בחדר שלך. מבקש סליחה, סליחה או ברכה, שאלה הטעמים שאני לא נמצא איתכם באפל עכשיו. מוקי כבר בירך אותי על הדבר הזה, אז אני... למרות שהוא לא מסכים להיות רבי ו... אתה יודע, אז עוד כמה מילים על הארגון בעצם שאני מוביל בשנים האחרונות. המדרשה והאורנים, יסודה של התנועה הקיבוצית ותנועת החלוץ, ארגון חינוכי ארצי די גדול היום, שעוסק בהכשרה רעיונית בתוכניות מנהיגות. מה זה די גדול? די גדול, זה נראה לי, איך? מעל 800 משתתפים בתוכניות מנהיגות השונות שלנו בשנה, 450 במכינות שנות שירות ומכינות חצי שנתיות כל שנה. זה הרבה יחסית. והרבה נפשות שאנחנו פוגשים ומנסים באמצעות, בארבע עשרה מוקדים ברחבי הארץ, רק הקדץ, רק השכבה הקדם צבאית שלנו, היו"ד ג'. אז לנסות להנחיל להם את העולמות ואת הרעיונות זה אתגר מאוד גדול. אנחנו מנסים לשלב את זה גם עם הקמה של עולם בוגר או תנועה בוגרת, שהיא פרשנות שלנו לתנועות השיתופיות. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה די דומה. קוראים את אותם טקסטים ומפרשים אותם קצת אחרת. עוסקים בחידוש תרבות וביצירה ועוד. עכשיו אנחנו חוזרים אליכם, ואתם תצטרכו לבוא לפה את אותן חיים שקיבלנו, אז שירה, תספרו לנו קצת על המפגש עם מוקי ואיך את מחדשת את זה. אוקיי, אז... אז קודם כל אני רוצה להגיד לך מוקי שאתה נתת לנו כתנועה חיבוק מאוד גדול, תנועה חדשה של מחפשי דרך, ובעצם אני אגיד לכם שמוקי יצר לנו גשר לחלוציות, ועזר לתנועה חדשה שקמה ליצור קשר לשורשים שלה ולשאוב משורשים עמוקים מאוד, ואני... אספר שאחד האירועים הראשונים והמכוננים בהקמה של התנועה שלנו היה ב-2006 בבית יגאל אלון, באירוע לכבוד צאת הספר אורות רחוקים, שהופק בידי הקבוצה הראשונה שהקימה את תנועת תרבות, ובאירוע הזה בעצם בגלל שנדרשו להפיק את האירוע לספר הם התחילו לקרוא את הטקסטים, ואז גם להלחין אותם ולהתחבר אליהם, ויש שירים שהולכים איתנו עד היום, וזה התחיל את הזיקה היצירתית והאמנותית שלנו לחמציות, ותכף תראו גם לאן זה הגיע. וגם מצד אחד הטקסטים, ומצד שני, אתה מוקי באיטיות שלך ובנוכחות שלך ובקשר איתך, זה דבר שיצר לנו את החיבור הזה, מוקי מגיע להרבה מאוד אירועים תרבותיים שאנחנו עושים, יש אירוע שקורה כל שנה, שבו כל השכבות בתנועה, אנחנו בוחרים כל פעם משורר או משוררת,
עבריים ומלחינים את השירים שלהם, ומוקי תמיד מגיע ומדבר ומשתתף. ובאחד מהאירועים האלה הופיעה תזמורת. יש לנו תזמורת בתנועה, חבר'ה שעושים את התזמורת יש להם כל הזמן דילמה על האם זה חשוב, והאם זה נחוץ, והאם צריך להשקיע בזה, וכמו שראינו גם היום דילמות שאתה בעצמך גם התמודדת איתם, והיכולת שלך לבוא ולחבר את זה למעשה של חלוציות, ולהגיד לנו אל תנטוש את כינורך, ועד מתי תברח מעצמך, שזה משפט שאם הולך איתנו, ועם היוצרים בתנועה, עם חברי התזמורת, קודם לדבוק במעשה האמנותי כחלק ממעשה ההגשמה וכחלק מהמעשה החברתי והחינוכי שאנחנו כתנועה עושים. ובאירוע קול קורא האחרון, בעצם אחד מהאירועים הראשונים היה רחל המשוררת, באירוע האחרון שעשינו חזרנו לרחל, כי הרגשנו שעברו מספיק שנים. אני רוצה לראות את התמונה מהאירוע. שהרבה אנשים הסתכלו על התמונה הזאת ואמרו, זאת תמונה תרבות, זאת תנועה תרבות בתמונה אחת. אני אספר לכם את הרקע בזמן שהתמונה עולה. אז הרקע הוא שבמהלך האירוע, כל קבוצה או יחידים גם לקחו שירים של רחל ועשו להם אינטרפטציה בכלים האומנותיים שלהם. ואחד השיאים של האירוע היה שהופעת דרג עם השיר התשמע קולי. לא הבאתי לכם את הסרטון כי אין תיעוד טוב של זה, לצערי הרב. ומוקי היה בקהל, ומיד בתום המופע ניגש בהתרגשות לפאבל שמופיע כאן. שעכשיו הוא במשלחת בדיוק באוקראינה. והיכולת שלך, מוקי, לזהות ברגע הזה המשך וחידוש, ואת היצירתיות עם ההומור והעוד פנים שיש בשירים של רחל, זה דבר שעוזר גם לחבר'ה צעירים שבכלל אין להם בכך היסטוריה קיבוצית, ואין להם בכך היסטוריה ציונית וחלוצית להתחבר לזה ולהרגיש שזה שלהם, וזה יכולת שהיא פשוט ייחודית וכל כך, כל כך צריך אותה, כל כך חסר ממנה. ולנו בתנועה, אנחנו מתאמצים מאוד לחפש את המושגים שלנו וגם ליצור מושגים חדשים. אחד המושגים המשמעותיים שנתבעו בתנועת תרבות זה המושג אומן מחנך, שבא לציין לא רק אומן שהוא גם מורה או מישהו שהוא גם אומן וגם מחנך, אלא מישהו ששני היסודות האלה, אדם ששני היסודות האלה, היסודות של האומן והיוצר והעין, ההתבוננות של האומן על המציאות והיותו מחנך ומחויב לחברה ומחויב למי שעומד מולו, מתמזגים אצלו לדבר אחד, זה איזשהו מושג שהוא אידיאל מכונן בתנועת תרבות, ואתה מוקי מבחינתי אחד מהאומנים המחנכים הכי גדולים שאני מכירה, וזה מלא השראה בשבילנו, ואני מצפה שאנחנו צריכים שהדרך הזאת תמשיך ביחד איתך. טוב, אז אני רוצה לספר על המפגש שלי עם מוקי בגיל, אני אתחיל את הסיפור מגיל 18. בגיל 18 הייתי בכיתה י"ב ודחיתי את הצבא בשנה לטובת מסגרת חינוכית שלא הייתה כל כך מוכרת אז, מכינה קדם צבאית. התגלגלתי למכינה קדם צבאית של המדרשה באורני, מכינת רבין, אז, בזמנו אני לא יודעת איך זה היום, אבל אז היה שבועיים אחרי תחילת המכינה סדרת חלוצים. נוסעים לכינרת, דקל שוולצה, מוטי, כל מיני שאנחנו זוכרים שם, ובלוז היה מפגש עם מוקי צור. בשבילי זה היה כמו להיפגש עם סלב.
עם מוקי היה דמות כבר בבית שלי, מגיל ילדות ונעורים, על המדף היה מונח כאן על פני האדמה, ואימא שלי בכל חג הייתה שולפת את הספר ומקריאה קטע רלוונטי, ומאוד מאוד התרגשתי לקראת אותה סדרת חלוצים. בדיעבד היא גם תזכר את האירוע שבו התנשקתי עם נועם, אותו אחד שאחר כך התחתנתי איתו ונולדו לנו ילדים ביחד, אגב תוצרים של מסגרות חינוכיות. תוצרים פיזיים. אמרתי לכם כציגאי. בטחון, אני מחזקת את דבריך. אז באמת מוקי מלווה, דמותו של מוקי מלווה אותי מילדות או מנעורים כבר מבית המשפחה אל תוך שנת המכינה שהייתה באמת שנה מאוד מאוד מעצבת, שבעקבותיה אחר כך הלכנו כמה בוגרי מכינה, התגלגלנו במקרה לגור בירושלים. אני עברתי לירושלים קצת, ברחתי מהקיבוץ. באותו גיל 18, לא אגיד איזה שנה זה היה, אבל הקיבוץ שגדלתי בו, המפעל פשט את הרגל ביום בהיר אחד. אמרו מהר מהר לכל חברי הקיבוץ, תפתחו חשבונות בנק, וכל מי שבמקרה עובד מחוץ לקיבוץ, תעבירו את המשכורת שלכם לחשבון בנק פרטי, כי אחרת הכל הולך לעיכול. ביום בהיר אחד העולם חרב על ההורים שלי, והם למדו מה זה פנסיה פתאום בגיל 40. וקצת, אני קצת ברחתי מהקיבוץ, כי זו באמת הייתה חוויה מחורבנת, סליחה. אבל הקיבוץ לא עזב אותי, ובאותה שנה, בגיל 18, בשנת המכינה, זה היה שנה שפעם ראשונה לא היה ליל סדר בקיבוץ. המשפחה הייתה צריכה להכין ליל סדר לבד. וזה הימם אותנו, הדבר הזה. ליל סדר בקיבוץ של משפחת שמואלי, זה שמי הקודם, לא היה חד גדיה אחד שלא הייתי בו המים, ולפני, חודש לפני עשיתי חזרות הקראה עם אלישבע כרמי, אמורה ללשון להקריא נכון את האגדה, עד היום מפריע לי אם מישהו מקריא אותה לא נכון, את האגדה הקיבוצית כמובן. ופתאום היינו צריכים להיות בסיטואציה של להמציא את עצמנו מחדש בגיל 18. והחוויה הזאת, ואחר כך, ואיתה הלכתי לעולם, ויצאתי לעולם, והתגלגלתי לירושלים, במסדרונות האוניברסיטה העברית פגשתי עוד כמה בוגרי מכינה ושותפים נוספים, ואמרנו, חבר אחד פנה אליי ואמר לי, יאללה, בואי נקים קהילה בירושלים. אמרתי לו, עזוב אותי, אני די, הספיק לי, אני פננה כזאת, באתי ללמוד, להשקיע בלימודים, אני לא בעניין של עשייה חברתית וכל זה, ואיזשהו מצאנו את עצמנו תוך שבועיים, שלושתנו, אני אותו חבר מכינה ובן הזוג שלי, מתקשרים לכל מה שאנחנו מכירים, ובאים לגור בשכונת קריית יובל בירושלים. היינו אז 20 צעירים, היום אנחנו שם 12 משפחות, לא עומדת בספירה של הילדים, אבל הם גם עברו אותנו כבר. ואנחנו גרים בשכונה, בדירות ברחבי השכונה, ועסוקים בעשייה החברתית שם לאורך השנים, העשייה ששינתה את פניה בהתאם לגיל שלנו. אנחנו קהילה חד-דורית, חד-דורית, לא הורי. ובעצם כשהיינו סטודנטים, הקמנו מועדון נוער במרכז למידה, ועסקנו בעשייה מהסוג הזה, ולאט לאט ככל שעברו השנים, שינינו את העשייה שלנו בהתאם למה שמתאים לנו. באיזשהו שלב הקמנו מכינה קדם צבאית בשכונה בעצמנו, אחרי החוויה המשמעותית שהייתה לנו, שרצינו להעניק אותה לשותפים נוספים, לימדנו שם, ואנחנו מנהלים אותה עד היום, ואחר כך באמת השתלבנו בהקמה של גני הילדים, כשהתחילו להיוולד הילדים, ועוד דברים כאלה ואחרים, זה העשייה החוצה בשכונה, והעשייה הפנימה שהיא באמת בהשראת הזירות שגדלנו בהן, היא של הרבה עשייה תרבותית פנימית, יש לנו קבלת שבת שלנו וליל סדר משלנו, ושלל אירועים על לוח השנה, טקסי החיים שלנו, החתונות והבריתות, מעוצבים בדמותנו ובהשראת אותן דמויות חלוציות, כלומר המילה בעיניי, מילת המפתח פה בכל הסיפור הזה היא בעיניי חלוציות, חלוציות מתמדת כזאת של יצירה ורלוונטיות של תרבות יהודית. עם המטען הזה הגעתי גם לפני כמה שנים לבינה,
והחוויה העמוקה הזאת של יכולת להיות קהילה בתוך עיר או בתוך שכונה, זה משהו שככה היה קיים ונולד בדיוק באותה תקופה בבינה, וקיבל גם צורות שונות לאורך ההיסטוריה, בעבודה בשכונות מוחלשות עם משפחות, עם מבוגרים, הבאה של שינשינים ויודגימלים, מכינאים צעירים, להכיר את השכונה, להכיר סיפורים, לאסוף סיפורים, ודומה לדברים שהוזכרו כאן על הקיבוץ, אבל להעניק מכל הטוב והיופי הזה שהיה, שהיה של הדורות של סבים וסבתות שלנו, גם לזירות נוספות. המהלך העיקרי היום שבינה מקדמת זה מהלך של בתי בינה, של הקמת בתי בינה ברחבי הארץ והעולם. זה התחיל דווקא מחוץ לישראל, בדרמסלה, בהודו, כשבעצם היום, כשצעירים רוצים, מטיילים בחול ורוצים לחגוג את ליל הסדר, הם הולכים לבית חב"ד. בינה יצרה פעם ראשונה אלטרנטיבה שרלוונטית לרוב המטיילים בעולם, והקימה בית בינה בהודו ויצרה שם הרבה עשייה תרבותית רלוונטית לצעירים שמטיילים שם, תרבותית יהודית, ובאמת מדרמסלה ועד פאלו אלטו, מקריית טבעון ועד באר שבע, יש לנו היום בתי בינה ברחבי הארץ, וזה הכיוון שאנחנו הולכים אליו עוד ועוד. ומילה אישית אחרונה, אני... מוקי הוא סלב בבית שלנו לא רק בגלל הספר כאן על פני האדמה, אלא גם כי אני נכדה של אחד ממקימי בית זרע. עכשיו, תמיד קצת התפדחתי שהוא עלה רק בעלייה רביעית לארץ, סבא רבא שלי, כאילו... כן, ו... תרי תרי כזה, ואז כשפגשתי את מוקי בסדרת חלוצים, שאלתי אותו, מכיר את אלכס פראג מבית זרע? הוא הכיר אותו ואפילו סיפר עליו סיפורים שאחר כך אימדתי אותם עם אימא שלי שבאמת נכונים. אני שגדל על סיפורים נכונים. מנהל הראשון של גבעת חביבה. בין היתר. אז החיבור שלי הוא אישי, משפחתי, שורשי וגם עם הרבה פנים קדימה. אז תודה לך ובהצלחה לכולנו. אני אגיד ככה, אין לי את השטף. אקדח, אבל אני אגיד ככה, שאם צריך לתמצת וכמה מכם, אני חושב שאתה שמוקי, אתה לא רק מורה דרך, אתה שותף לדרך. עכשיו, הדבר הזה ששותף לדרך הוא דבר לא מובן מאליו. מורים יש רבים, אבל להצליח להיות גם מורה וגם שותף זה דבר ייחודי, אני חושב שהזכירו פה אותו הרבה פה היום, אבל יש לו משמעות גדולה מאוד. נגיד אחד הדברים שלימדת אותנו, ולא בשם עצמי, אבל מייצג נראה לי עוד הרבה, זה את התפקיד ואת האחריות שיש לנו גם כלפי ההווה וגם כלפי העתיד. אז אתה מלמד הרבה על העבר, אבל המסר הוא מאוד על ההווה ועל העתיד, על האחריות. בחרתי לציין, עושה את זה בקיצור, אבל בחרתי לציין שלוש תקופות, אחת, אנחנו פה כאילו בפאנל של צעירים, אבל אני בן 47 ויש לי שני ילדים, אבל יש עוד צעירים, אבל כבר יש שלוש תקופות שאפשר לציין, כשנמצאים בגיל 47, יש שלוש תקופות שבחרתי לציין, עושה את זה בקצרה, אחת, היא כשאני משתחרר מהצבא, זה איפשהו שם ב-97, קבוצות הבחירה אז מקבלת משרד קטן במדרשה באורנים, ויש סדנה שנקראת בית היוצר, ומוקי הוא המורה הראשי. אני תלמיד, השתחררתי מהצבא, באמת לא הבנתי כלום, הייתי יושב ומקשיב ולא מבין כלום, אבל האזן רוב קשב. אחרי תקופה לא ארוכה החלטנו להפוך את המקום הזה לסדנה שהיא של בוגרי קבוצות הבחירה. עד אז היא הייתה פתוחה לעוד אנשים וצמצמנו אותה לחבורה מאוד ספציפית, ומוקי המשיך ללמד. זה היה 3 שנים לדעתי של לימודים, צריך להגיד, עד היום הם המזון, וזה תשתית יסודות בלתי רגילה, עשירה בצורה
פנומנלית. מבחינת האושר שקיבלנו שם, שאני לא אכתב, אבל מבובר למרקס, לחברי אסכולת פרנקפורט, וולטר בנימין, ורבים נוסעים לקורבזיה, האדריכל ואומנות, ומה לא, כשכל פעם מוקי מביא את הטקסט, מוקי מביא את, את הטקסט, ואנחנו מסביב עושים עוד הרבה דברים, אבל פחות על בגילאים האלה של 22, 23, 4, לקבל כזה בית מדרש, יש בזה אושר כל כך גדול שהוא, כמו שאמרתי, הוא מזון עד היום. סופר סופר חשוב, ומי שרוצה להבין קבוצות והתחדשותן ואיך עושים כזה דבר, אז שם נמצאים אחד המפתחות, בבית המדרש. כדאי לחזור לבית המדרש ולהשקיע בו, ובמזון שנותנים בכיתה א'. אז זה דבר אחד, והוא מראשית הדרך. דבר אחר מההווה, כמו שתיארתי, אנחנו קיבוץ כבר די גדול, ואנחנו עוסקים עכשיו בדחלב, תמיד היינו בלי אבא ואמא, ומוקי במובן הזה גם היה איזה סמן דרך. ואנחנו עוסקים עכשיו בליצור לנו את הבית, בית במובן הפיזי. זה תהליך חברתי שאני לא אכביר בו במילים, אבל מי שממכם חברי קיבוצים, וזה קשה לדמיין. באופן כללי, המציאות של הדיור במדינת ישראל היא בלתי נסבלת ובלתי אפשרית. ואנחנו בתוך העיר, ללא כמעט גופים תומכים וכדומה, מנסים לבנות בית, ואנחנו כולנו מחנכים ועוסקים בחברה. עכשיו זה פרויקט אדיר, ומחינה חברתית וכלכלית וכל דבר שהוא, והחבורה מאצלנו שאחראית על התחום, על התהליך החינוכי של הדבר הזה, על התהליך החברתי, נסעה לדבר עם מוקי. ממש לא מזמן. ומהדבר הזה נוצר טקסט שממש ישבנו וקראנו ולמדנו. שני דברים אני אגיד מהטקסט הזה, אחד הוא מתוך מסע סוער ממש, מתוך הספר, מסע סוער. מוקי דיבר איתנו על ההתבגרות שלנו, עכשיו בהתבגרות אתה גם צריך לקחת אחריות על עצמך וגם על ההורים. ומה עושים, איך עושים את הדבר הזה, והכל בתוך הקשר כלכלי. הכל בתוך הקשר כלכלי, כי אנחנו עכשיו ניגשים לאסוף כסף מההורים, ובתוך הספר של מוקי מופיע סלילת הכביש לבית השיטה, כשחבר בית השיטה אומר להורים שלו, אל תעבירו את הכסף, אל תעבירו את הכסף אלינו לקיבוץ, אנחנו חיים יותר טוב ממכם. ופתאום הדבר הזה נפגש בתוך דילמות ממשיות שלנו היום. ודבר נוסף, שהוא לא בתוך הספר אני חושב, אבל זה המקלחת לדעתי בעין חרוד. בגבעת חיים. בגבעת חיים, סליחה. מאוחד. המקלחת בגבעת חיים מאוחד. ששם מוקי סיפר שהייתה חברה שבנו במיוחד בשבילה מקלחת פרטית. דבר שלא יישמע אז. בכל מקרה, מזה, גם מדבר כזה אנחנו לוקחים לעצמנו, כלומר, מה בונים, מה בשביל הכלל ומה בשביל הפרט, ואיך מקיימים בתוך זה חיים שיתופיים, שצריך גם את זה וגם את זה. הדבר האחרון שהרגשתי שאני חייב להזכיר אותו מבחינת מועדים בזמן, הוא קרה ב-2005, זה קשור עדיין בחיפוש הבית שלנו, אבל זה קרה עוד ב-2005. ביקשתי ממוקי ללכת איתנו לפגישה בסוכנות היהודית,
כדי לבקש מהם שיעזרו לנו עם בית, משום מה חשבנו שהם יכולים לעזור. מוקי, ולא היה לנו עם מי ללכת, הייתי צריך עזרה. שיהיה מישהו גדול ומשמעותי, שיגיד להם שצריך לעזור. פגשתי עם מוקי שילך איתנו, יש לו גם ניסיון פוליטי. הוא בא. בדרך לפגישה מוקי ריסק את המרפק. הוא ישב איתנו בפגישה, הוא לא הוציא הגה. על כמה שכואב לו. הוא דיבר על כמה שחשוב לעזור לנו. אבל לא סיפר כמה כואב לו. רק אחרי שנפרדנו ואחרי הרבה שעות הבנתי מה קרה, נגיד, יש פה צלקת שהיא פיזית אצלך, אצלי נחלטה באופן מאוד עמוק, וגם היא סימן לשותפות ולכאב ולמטה. תודה. וואו, חברים, הדברים האלה מרגשים נורא. אז אני אגיד משהו עליי ועל המפגש של חניכי וחניכי בית ישראל, דרך החוויה שלי. אני הגעתי למכינה הקדם צבאית, למחזור הראשון בבית ישראל. ובמערכת היה השיעור עם מוקי צור, היינו נוסעים להפעל. נכון מוקי, זה היה, זה לא היית בא לפה אז. וזה היה נראה בהתחלה כאילו בפעם ראשונה שעושים מכינה משותפת לדתיים וחילוניים, שהנה מוקי הוא מייצג את העגלה המלאה של החילונים, ו את הכבוד של החילונים ולתת לזהות החילונית ככה בית רוחני וערכי ולמורשת. ודי מהר התברר שיש פה בעצם איזה שיתוף פעולה חתרני בין מייסדי בית ישראל למוקי, שרואי לפחות זה החוויה שאני הולך איתה, שבעצם מדובר במורשת אחת. והחלוקה שהעולם הולך איתה בין יהדות לישראליות, בין הציונות ליהדות הישנה, יש פה איזה מודל שרוצה לקפור בה, ושבעצם יש פה איזושהי תנועה של רצף, שיש בתוכה מרידות, אבל כל זה מורשת שלנו. ומצאתי את עצמי מלמד הרבה מאוד חומרים ממוקי, שבעצם רוצים לומר את המורשת שלנו. קשה להבין את העוצמה של היהדות בלי לשתות מהחוליה הזאת בשרשרת שהביא אותנו לארץ, שחיפשה תיקון עולם עצום, ולא רק לעם היהודי, אלא ממש שאיפה גדולה להצליח לבנות פה חברת מופת, נעלה וצודקת. מבחינתי זה היה דבר מאוד עוצמתי, התובנה הזהותית הזאת. אני רוצה לומר שמוקי הוא מסית נוער להגשמה כסיפור חיים זהותי קיומי, אקזיסטנציאלי. בשביל להדגים משהו, אני רוצה לשתף אתכם בפוסט בפייסבוק שכתבה מישהי מתלמידותיו של מוקי, אני מניח שאתה זוכר אותה, אבל היא הייתה נראית קצת אחרת. היא הייתה איתי במכינה, קיבוצניקית, מבארי בזמנו. אז ברשותכם אני אקריא לכם את
וואי, זה בסה, ממש רציתי... טוב, מה שרואים בפוסט זה בחורה במדי אחות, עם כיסוי ראש, עם מטפחת, שמשתפת שהיא מסיימת את החופשת לידה שלה, השלישית או הרביעית, והיא כותבת פוסט על זה שהיא חוזרת לעבודה. והפוסט הוא ציטוט מגורדון, החלום ופתרונו. לאה יצחק קוראים לה. ואני מתחיל הכל מחדש, הכל מחדש. מן א' ב' אני מתחיל את החיים, אינני משנה, אינני מתקן, כי אם עושה הכל מחדש, והדבר הראשון, הפותח בראשונה את ליבי לחיים, אשר לא ידעתי כמוהם, היא העבודה. לא עבודה לשם מחיה, ולא עבודה לשם מצווה, כי אם עבודה לשם חיים, עבודה אשר אור חדש נוגע עליה, אשר היא איתיה, והנה היא אחד מחלקי החיים משורשיהם היותר עמוקים. אז אתם מכירים את הציטוט הזה? אני אשלח למוקי לפחות את הפוסט שיהנה ממנו, כי לי זה, אני ראיתי את זה לפני יומיים, זה היה לי נורא נורא מרגש. זו תלמידה מלפני 25 שנה, כשאני אומר, מוקי מסית לחיים של הגשמה כזהות קיומית של אדם, חזרה לעבודה, בקיצור, כל מילה מיותרת. אני אגיד שהבוגרים, גם שתי בוגרות קיבוצניקיות מיפתח ומכפר מנחם, ארגנו עכשיו את הסמינר בוגרים של ועד הבוגרים, על המחברת הם שמו את הציטוט הזה, ויוצא הפוך, אז אני אקריא, בכל מה שהאדם עושה, בכל מקום, בכל זמן, הכל הוא צריך לבקש בחיים, חיי עולם. מהמכתב המפורסם של גורדון לרחל, הוא לא היה מפורסם לפני שמוקי וחבריו פרסמו אותו. אני מספר על הדברים כי יש הרבה להגיד על מפעלים ועל קהילות, אבל יש משהו בזה שאנשים הולכים לחיים האישיים שלהם, עם מטענים שנוגעים למוטיבציות הפנימיות, לשאלות על צמתי חיים ודילמות, שהולכים עם המטענים האלה של הציונות המגשימה, אותי זה מאוד מרגש, אני חשבתי שצריך לעשות נחת גם למוקי. ואני אגיד עוד כמה דברים קטנים. אחרונים. מה זה דברים אחרונים? אחרונים. מוקי הוא, אני חושב שהוא יודע שהוא בעצם חבר בצוות ליווי הבוגרים של בית ישראל. אני אציין כמה דברים. אחד, מוקי מלווה את החבורה של החבורה הראשונה של בוגרי בית ישראל שהנחה להקים קהילה, והיא היום כבר, אני חושב, 13 שנה או 15 שנה בחצור הגלילית. ממש ליווי אינטימי, דבר כל כך יקר, זאת אומרת בית ישראל היא, אני לא יודע מי האבא ומי האימא, אבל אולי מוקי הוא הסבא, אבל זה מקום כל כך קריטי לאנשים שמתנסים בחלוציות, שיש עיניים של אמפתיה ועידוד, כי בסוף יש המון המון בדידות בזירה. אני רוצה להגיד כמה ציטוטים שהולכים איתי מאוד מלימוד של מוקי. אחד, מוקי אמר לי לפני איזה 17-20 שנה, כשאני הייתי במאמץ להקים קבוצה, אמר לי, אתה צריך להיות מוכן להיות האחרון בקבוצה. אמירה מאוד מאוד עוצמתית לבן אדם צעיר כהכשרה. לפני שלוש שנים, החברותה שהייתה לנו פה בבית ישראל, סביב פרקי חלוצים ופרקי אבות, מוקי אמר... ציטוט אחרון, תבחר את הכי טוב. אז אני אסיים בזה, מוקי ככה הנחה, איזה מין, לא יודע, איזה אמירה מורשתית, צריך לבנות עולם של הגשמה שהוא נושם,
שהוא לא דיכוטומי, שהוא לא האנשים שהולכים בקו, האנשים שמחוץ לקו, שיש אפשרות אנושית לנוע, להיכנס, לצאת. אמירה שפגשה אותי מאוד בשל לזה, והיא מאוד קשה להגשמה, אבל היא מאוד מאוד עוצמתית. אני מאוד מודה עליה. אנחנו עמוק בניסיון לממש את זה. וזהו, המון המון הערכה למוקי ולכולכם. תודה. לפני שאנחנו נפרדים, אני אגיד תודה לחברי ומשתתפות, משתתפי הפאנל, גם ממש כיף להקשיב לכם. חשבתי להראות, אלון פתח פה, אני בדיוק נכנסתי, אני קצת באיחור, הוא סיפר על מוקי כמלקט ועורך שבונה קנון, שמתחיל מסיפורם של יחידים, ובעצם עושה למטה למעלה, בונה אתוס ציבור. וחשבתי שזה יהיה מעניין לעבוד את החוברת הזאת, פרקי חלוצים קוראים לה, אני חושב שהדפסנו 4,000 כאלה כבר, לפחות. זה יצירה שהיא גם ליקוט, שהיא גם דיאלוג נחמד בין אבא שלי ובן חי, יש פה, אתם שני הכוכבים שהביאו את המקורות לסיפור, לספר, שמי שערך אותו מתוך לימוד במכינת רבין, של צוות מכינת רבין, זה החבר תום נבון, שהוא בחור מיוחד מאוד ומוח גדול מאוד ולב גדול. ובעצם אנחנו מלמדים את זה, את כל המסגרות שלנו. והטקסט המסיים פה, בדיוק סגרתי את זה מתרגשות, זה אולי הטקסט לדעתי שהכי מפורסם שלך בקרב צעירים, ככה בתום בחר, ומסיים עם זה, זה את התלם הארוך שמכירים, אני חושב פה הרוב. אני אקריא את זה רגע, וזה נראה לי אפשר לסיים, כי זו ברכה טובה להמשך. עתה צמחו העצים, ילדים קטנים מהלכים בצד סבאים עטורי סיבה. הדשאים מכסים את האבנים השחורות. את הגורן של אום ג'וני אין רואים. התלם הארוך קטוע. האם גם אתה תשמר את הפרספקטיבה ויכולת ההכרעה והרצון להקיף הכל ולהיות אחראי? אתה צריך המפעל להפוך לתרבות. היחד אינו עובדה, אלא אתגר מסובך. כמו ששמענו. ואף על פי כן, גם אור צריך, גם קנה מידה, וגם ראייה רחבה. תודה לכולם. מה שאתם שמעתם פה, זו אגדה. את ההלכה הם עשו. את העבודה שמעו. אז אני מקווה שבגילי אני לא אקח את הדברים יותר מדי ברצינות מבחינת הדברים הטובים שנאמרו עליי. אני רק רוצה להודות. אני חושב שזכיתי בזה שאני אולי היחידי שיצא לי ללמד סבים וסבתות באותו שבוע עם הנכדים שלהם. והעובדה הזאת שנובעת ממרום גילי, הביא אותי למחוזות של המון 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 אהבה שלי לדברים שאתם שמעתם פה. ואני צריך רק להודות לאוזניים, לקשב, ולעובדה שאני מקווה שיש צו אחד שכולם ממלאים אותו עד הסוף, והצו הכי קשה, נתמור על חוש ההומור. אלון יסדר, מוקי, תודה. שנים שאנחנו עובדים ביחד. אנחנו מגלגלים רעיון. מה שתשמעו פה זה לנקץ קטנצ'יק מתוך דברים שעשינו באתנחתא, אבל לפני אתנחתא, וגם את העגנה, ועוד המון שיתופי פעולה, ומוקר הוא השותף הכי רך, הכי גורם שאני מכירה. פז כבר עמזה בהתחלה, שזה זמר עברי, אבל לא רק.
כאן על פני אדמה זה לא רק על האדמה הטריטוריאלית הזאת, או בשפה המקומית שלנו. כל מיני רעיונות שמוקי נתן לי, ואנחנו נשמע. תגיד שאתה מוכן, אלון? אוקיי. תכירו את הדברים, אז תשאירו יחד. תודה רבה לנוגה, שבאמת מלווה את מוקי וגם את הנשמה היתרה של השילוב של תרבות ושירה. תודה לכולכם שהייתם פה, ומוקי לחיי הספרים שבדרך והמפגשים שבדרך. תודה לכולכם ונתראות בכנסים הבאים.